שלום, ברוכים הבאים לסרטון הזה, אתם רואים TF מיינקראפט, ואיתי נמצא היום שוב. אראל, וואו! כפיים לאראל, חברים. לא, אתה לא אמור למחוא כפיים לעצמך. די, די, עם הסלף אפרישיישן הזה. בכל מקרה, היום אנחנו משחקים לואודאוט, שהוא משחק חינמי בסטים, אז אתם יכולים עכשיו להוריד סטים אם אין לכם סטים, ואם יש לכם סטים אז פשוט לגשת ולחפש לואודאוט, להוריד את המשחק הזה, שהוא ממש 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 מגניב. ולמה הוא לא מוצא מאץ'? כי הוא עצלן. אבל תראה איך הוא רץ, הוא לא עצלן. בכל מקרה, זה משחק ממש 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 מגניב של third person shooter, כן, לא first person. פרשן, אמרתי פרשן, טוב. חץ על extraction. וזהו, ממש מגניב, הוא היה בבטא המון המון זמן, ועכשיו הוא גמור והוא חינמי ואפשר להוריד אותו, והרבה כבר שיחקו בו, אז אני עכשיו מצטרף לגייז. אראל! או, תמיר! כן, אז אנחנו הולכים להיות הלגה. המגניבה. כן. על הכי חמודה. נו, מי לא עשה רדי? תמיד יש איזה אחד מעצבן שלו. בושה. רואה טוב. כן. אז במשחק הזה יש ארבעה סוגים של נשקים. אני נראה לכם. אלה שני הנשקים שלי, בסי וג'סי. איך אומרים לנשקים שלך, אראל? לי אין ממש שמות יצירתיים. כרגע אני עם רייפל ו... רייפל, יופי. אוקיי, הנה ארבעה סוגי הנשקים. יש רייפל, שזה כמו רובה שאתם מכירים מרוב המשחקים. לנצ'ר זה רובה טילים, פולס זה יורה כדורים כאלה ממש מגניבים. ובים יורה קרן, כמו לייזר כזה. אז כן, זה נחמד. וזהו, ואתם מרכיבים לעצמכם, זה מה שמגניב במשחק הזה, שאתם מרכיבים לעצמכם סוג של... את הנשק, יש כל מיני אפשרויות לעשות כל מיני דברים, ולואודאוט, ואפשר לעצב את הדמויות והכל. וזהו. אתה מבין, הוא בחר מפה, אבל הוא לא עשה רדי. הנה, אתה רואה? זה מעצבן? בסדר, הנה. אוקיי. יואו, או, סוף סוף. ייי. אוקיי, אנחנו משחקים באקסטרקשן. יש כל מיני מודים במשחק הזה, שזה גם משהו שהוא ממש מגניב. זה הרבה טים וורק בעיקר. זה דומה מאוד לטים פורטרס, רק יותר מגניב. הנה הלגה, ראיתם אותה עכשיו. מי שלוש יוצא, רגע, שים לב. בום, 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 בום. פיצוצים. אין, נשארתי בחיים. גם אני. זהו, מה אתה... הרגתי, אוקיי. לא! פתחתי את הסטים. אוקיי. לטס... מי קולקטור? אני קולקטור, אוקיי. אז במוד הזה, וואו, איפה סטרים סקור? במוד הזה יש קולקטור שהוא בעצם... אאוץ'. כן, התפקיד שלו זה לאסוף את ה... הנה, אתם כתוב לכם בצד, לאסוף את הבלוטוניום. אז הוא אוסף את הבלוטוניום וצריך לשים את זה בכמו מאזניים כאלה. וואו, מה קרה? אה, הבנתי, מי שקולקטור יש עליו אחרי. הוא גם כחול כזה, מגניב. תמות, תמות, יהיה, ירד. היי. אין לי רגל, אין לי רגל. להרוג. אני קולקטור או שדמיינתי? תבדוק, אני פשוט באמצע... לא? אוקיי, דמיינתי. או, עכשיו קולקטור. אסיסט מי! או גאד. לא, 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 וואו, וואו. לא, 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 הספקתי. ריספון. אבל זה מפה מצפרת, זה כאילו יש מרכז אחד, יורדים לשם ואז תמה. אה, הקולקטור שלהם, לא. הם עושים סקור ואנחנו לא. טוב, רגע, רגע, איפה אני צריך לשים את זה? יורה להם על הקולקטור, הוא נשרף עכשיו. איך אני שם את זה? He is burning to death. איפה יש ה-HP? לא רואה ה-HP. אין. לא, זה לא ה-HP. לא בטוח שאני. תמות! שרש כבר. עד למעלה. היי, מי גנב לי, אתה? לא. הוא נשרף כבר, הוא היה בשלבי שרפות, מתקדמים. לא, לא. קיל. תמות! פאק. זרוק רימון. היי, היי, מה זה השפה הזאת? שפה נקייה וצחיחה. עברית תחה. נו, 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 תמות, בום. תמות. אם פגעתי, כן. יש, הרגתי. גנבת לי, לא הרגת.
אבל גם עשיף זה משהו. תשרף גול! יש! אה, עד שהיא מחליפה. או, יש פה מישהו עם לייזר כזה ממש מעצבן. אני הקולקטור במקרה? כן, עכשיו. כן. איפה יש לי סקור? אני... או, הנה, אוקיי. Let's make some points, אה. לוחצים E כדי להוריד את זה? כן, לא, אתה פשוט מתקרב לזה וזה אוטומטית שם את זה. יאה. אוקיי, עזרו לי פה. חייב חיים. אין לי חיים, זהו. או, חיים! יופי. הוא אולי גם חיים וגם קולקטור. אוי, יאה. איך מגיע? אה, הבנתי איך מגיע. וואו! מה את אומרת? יש לי רק רגליים, יש לי רק רגליים. אה, יפה, אז מתת. וואו, באמת. כנראה. ובום. ורוקץ. לא, לטעון רוקץ. כמעט נפלתי עכשיו. או, הרגתי. התאבדתי גם, אבל הרגתי. לא, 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 לא. הוא לא נח. קולקטור שלהם. נו, שימות כבר. הוא צריך לשרף כל שנייה. יופי. הם ממש טובים. וואו, הם כאילו, וואו, תראה, יש להם 1600 ואנחנו רק עם 400. כן, אבל זה בגלל שאף אחד פה לא עושה, אז תאסוף. אז תקולקט. יאה, כבר שניים. הוא אמור למות, כל רגע. יופי. אין לי חיים, אין לי חיים, אין לי חיים. איה, איה, הורגים אותי, הורגים אותי. איך הוא עושה לי use code? אני לא עשיתי שום score. יופי, kill streak. חיים. אני בקילסטריק של 5. טוב. די, די, תודה, אתה מחמיא לי היום. תנחת. די. היי, לא, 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 הורגים אותי. קיצור, כמו שאתם רואים, המשחק הזה ממש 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 מגניב. הוא מזכיר הרבה מאוד משחקים שכבר ראינו. כן, הוא מצחיק, הגרפיקה מצחיקה וכל משעשע קלות. מה, מה אסיסט? למה, זה נותן לי, אני לא... מה? על מה זה עושה פה? על הקיט שלו, לא הבנתי. אוקיי, מי קולקטור עכשיו? מה קטי? יאה, רק. לא אני. אוי, לא, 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 לא. זה טנקי. היי, ישראלי? כן, הרבה מאוד ישראלים משחקים בזה. תמות, יאה. Assisted suicide. וואו, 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 מה נראה לו? טוב, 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 אני לא מרוצה מהקולקטור שלהם. בוא נהרוג אותו. מה? מה זה היה? ריספון. מי הקולקטור שלנו? ממש גרוע, מי שהוא לא יהיה. הוא לא זז, הוא פשוט לא זז. אני אומר לך... או, איזה משחק מצלח. כן, בגלל שזה מסתמך על טימוורק, אם אחד לא... אם אחד לא זה, אז פשוט הלך למשחק, אז הנה, נתן לכם דוגמה איך לא משחקים לואוד אאוט. בעיקרון המורים משחקים פארטיז גם, זה הרבה יותר נחמד והכל, כמו שאני עושה עם הראל, רק שאנחנו לא ארבע. ארבע. או, הרגתי אותו, אין לי מושג איך, אבל הרגתי אותו. מה? אתם רואים איך האנשים מתים, זה פשוט מצחיק. לא, מה? איך נפלתי? פשוט נפלתי. טוב. אני הרגו אותי ונפלתי רק עם חצי גוף. זה היה מספיק. לא, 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 אני מת. לא, מי זורק על הרימון? בוא, אני גם יכול לזרוק. הנה, בום. הריגה יפה עכשיו הייתה. עם רימון הצלחת? כן. טוב. הנה הקולקטור שלהם. נו, תמות, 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 תמות. וואו, בים. אך, יא, הרגתי אותו. מה? הורגתי ממנו לפני שספקתי להגיע אליו. אם אתה הורג אותו, הוא זורק את הנשק שהוא השתמש בו. כן, זה כמו בכל משחק FPS. לא ראיתי זה. רק שזה third person shooter, אבל point made. מי הקולקטור? אני עכשיו? אני לא נראה לי, זה לא מראה לי. לא, נראה לי זה האחרון שנשאר בחיים, כאילו, מה זה... הנה זה... אוקיי, אני יודע מי זה עכשיו. נו, טען לי כבר את הלאנצ'ר! מאין. לא מחזיק מרקים. בום. קולק, קולק. הוא התאבד. אחלה. לי זה טוב שהוא התאבד.
חיים. מי קולקטור? הוא לא זז עדיין. הם לא הורגים אותו פשוט. כי הם יודעים שהוא הקולקטור. ברן. אני די בטוח שבגלל זה הם לא הורגים אותו. נו נו נו, מה זה הקלקוליישן האלה שהם עושים? יש רק. היי חיים, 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 חיים. פייר אסיסט. לא, הנה, הקולקטור שלנו זז ועכשיו הוא מת. אבל מה זה עוזר? אנחנו עדיין עם 900 ואז כבר עם 2200. אראל אף פעם עלתה בתקווה. הנה, אני קולקטור. תמיר, אל תיכשל. אולי לא הייתי צריך לעשות את זה כל כך מוקדם. היה... אני בא ללכת. אופה, איזה קילסטריק יפה. דקה, אני לא אראה להם שאני הקולקטור, למרות ש... רואים? וואו! וואו, someone shooting me. היה, היה, היה. תעזור, תעזור, תעזור. אני מנסה להרוג את שלהם בינתיים, שעושה מלא נקודות. מה? גם אני אעשה עכשיו הרבה נקודות. לא, הוא חשמל אותי. הוא שיפר את ה... וואו, הוא שיפר את הלנצ'ר שלו שירה שלושה כלים בבת אחת. לא הספקתי להרוג. טוב, עשיתי לנו קצת נקודות. לא, הקבוצה שלהם, הקבוצה שלנו גרועה. זה פשוט הקבוצה שלנו גרועה, זה לא קאפים. כן, האמת שכן. היה אחד שעמד שעה והיה קולקטור והם פשוט לא הרגו אותו בגלל זה. ייי, we have failed. טוב, אנחנו ננסה עכשיו לשחק בעוד מוד. אני לא יודע למה הם לא רוקדים. למה יש אחד שלא רוקד? זהו, תמיד יש מישהו שלא רוקד, מוזר כל כך. אוקיי. טוב, אנחנו נחזור אליכם במוד הבא. אוקיי, אז אנחנו עכשיו משחקים במוד נוסף שקוראים לו ג'קהמר, שבמוד הזה יש פטיש ענקי ומגניב שצריך להרים. זה כמו סוג של קפצ'ר דה פלאג כזה. יש פטיש ענקי, צריך להרים אותו. אוי, לנצ'ר. כולם עם לנצ'ר, סתכל. כן, אוי, אוי. מה שטוב פה שאתה יכול להתקיף עם הפטיש. הרגתי אחד. תגן גם על עצמך. וואו, כולם הרגו פה את כולם, תוך אני שנייה. אני נשארתי בחיים. גם אני. פשוט הרגנו את כולם. בכל מקרה, אז צריך להרים את הפטיש הזה ולהביא אותו לבסיס של הפטיש היריב. הנה, ראיתי לכם את הפטיש שלנו, בכל מקרה. אז צריך להגן על הפטיש, וצריך שהפטיש של היריב יהיה במקום, בשביל שאפשר יהיה לעשות סקור. אתם תראו את זה תוך כדי, זה קצת קשה להסביר. הנה, איזה חמדמד לקח לנו את ה... לא, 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 הרגו אותו. אהבתם את הלגה, אגב, הגה השמנמנה. הגה אמרתי, הלגה. הנה אני אחריו. שם בחורצ'יק. תגן על הפטיש שלנו בינתיים. כן, אני מאגף מאחורה. האמר נשמע הרבה יותר טוב מפטיש. פטיש, האמר. יאה. יאה, יש פה אחד! אה, אחלה, עשינו סקור, לא? כן. זה היה קל, לא היה לו חיים כבר. יאללה, הולכים, בוא. The enemy... מה? מאיפה? הנה, פה. אוקיי, הרגתי מישהו עם רימון. עוד אחד עם לנצ'ר. ואת ההוא עוד לא הרגתי. אוקיי, לקחתי את הפטיש. דווקא את מי שצריך לא הרגתי. דקה, אני נטפל בו. אני בדרך עם הפטיש. בוא לפה! לא. אוקיי. מת. אה, אני בקילסטריק מטורף. אה, בוא תעזור לי, אני פה עם הפטיש. אני בא, אני בא, אני בא, אני בא. לא, מישהו מחשמלז אותי. מחשמלז. יצאתי פה על, ראית? אוי, לא, שיט, הפטיש שלנו אצלנו. למה? הרגתי אותו, הלך. יאללה. אוי, הנה החמוד! אין פטיש, אין פטיש, יופי. נו, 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 תחזיר אותו, תחזיר אותו, תחזיר אותו. אופה. יס, סקור, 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 וואו. יאללה, 8-1. אוקיי, יאללה, עוד פעם. גרב דה חאמר. עכשיו אנחנו הרבה יותר טובים. נראה שהפעם, לא, כנראה שהם הפעם פשוט עם כאלה ש... לא, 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 אנחנו פשוט עם קבוצה של אנשים שעושים תכלס. אין דרך להיות unbeatable במשחק הזה, כאילו מאוד קל להרוג. זה סתם עניין של סקיל, אבל המודים עצמם פשוט צריך אנשים שמשתפים פעולה, אני חושב. זה המטרה העיקרית של המשחק הזה. להסתמך על הקבוצה, על הטים וורק ולא...
יכול ללכת לבד ולהתחיל את כל הזה. הייתי פה מישהו. שלום פיירו. לא, צרפו אותי למה. בום. איך אני מת להרוג עם הלנצ'רס כזה כיף. יש לי קיידי 5, וואו. יש אצלנו מישהו עם 6, אני אשתוק. טוב, אבל יש לי הרבה יותר הריגות ממנו, אז... אני לא אשתוק. אין, האלגה הזאת, תקשיב, כל כך... שמנמנה. רר. האמת, תיארת את זה בדיוק בה. נו, תמות. הרגתי אותה מקילומטר. מה? אתה גנבת לי הריגה. מה לעשות שהיה לי point of view? יאללה, יאללה. Give me their hammer. איפה הפטיש? איפה הפטיש? וואו, שלום חמוד. וואו, אח, זה מכה אחת המצפות. מה? הוא הרג אותי. שני הפטישים באותו מקום, זה לא חכם בכלל. כן. The enemy has captured the hammer, באמא שלך. טוב, אבל שנינו החזרנו. שלנו חזר לפחות. בסדר. אני אגן עליו קצת. היה, די, יש לי מישהו את הפיירו הזה והוא פשוט רוצח איתו. גם לי יש את הפיירו. הנה, הנה. הוא קרא לעצמו פיירו. יאה. אוקיי, יאללה. בום! לא חושב שהם ראו את הפטיש עדיין מקרוב, כאילו חוץ מה... וואו, כמעט נפלתי. חוץ מזה שהחזרתי. כן, ואפשר שאתם עם הפטיש, אתם לא יכולים לתקוף עם הערובים שלכם, אתם חייבים עם הפטיש, והוא הורג במכה אחת אם אתם פוגעים כמו שצריך. שזה מה שחכם במון הזה. קוראים לו פויו, לא פיירו. עד עכשיו קראתי לו פיירו. אלה הם כאלה שהם גם פויו וגם... לא, רק פויו. פויו! נו, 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 מה, לא. אני כמעט אין לי יד. חייבת חיים? אוקיי. אני גם חייב חיים. היה שרופים אותי עם הבים הזה! שרף כבר. אוקיי, הרגתי אותו. חיים, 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 חיים. אוי! מה, מאיפה? לא! נודבאד. מה? ניצחנו, אחלה. ייי, ויקטורי. נייס. ובוא נרקוד. דודו, אתה רואה, אנחנו לא רוקדים, אנחנו אף פעם לא רוקדים. מדהים. אנחנו נבדוק את זה, זה חשוב מאוד שנרקדו. כן. יזיזו את השומנים. טוב, ונחזור לכם עם המוד האחרון. בליץ! קאמון! בכל מקרה, זה המוד היחידי שהוא נוסף... מה? איפה הם? הם פה? כנראה אנחנו הורגים את עצמנו. לא, הם פה! מישהו הרג אותו, אבל... טוב. בכל מקרה, בליץ זה המוד האחרון שהוא לא דאת' מאץ' רגיל. ומה שעושים בו זה פשוט לכבוש דגלים. אז יש כמה דגלים, הקבוצה הראשונה ש... לא הראשונה, פשוט קבוצה שכובשת את כל הדגלים מקבלת 500 נקודות ואז זה מתאפס וחוזר חלילה עד 4,000 נקודות. חלילה וחס. חזר חלילה וחס! וקצת הרגו אותי. קצת הרבה. מה שכיף במפה הזאת ובכללי זה כל הקפיצות פרקור המגניבות האלה. כן, הקומבואים פה זה חלק ממש מגניב מהמשחק. בום! תמות! 500 נקודות. יאה. לא! יש! וואו! קיבלתי אסיסט של 80, זה הכי מעצבן בעולם. נו, אין לי רימונים אבל מעצבן. הרגו גם אותי. בום. לא, עוד פעם עשיתי. כן, אנחנו כמעט, כן. יש, נכון? יאה. אוי, פאק, זה לא פגע בו. בום. אולה, אין לי רגל, אני מת. אוקיי, ספון. בום, רימון. בום.
בכלל אני חושב שזה שהמשחק הוא כזה עם גרפיקה מצוירת וכל הדברים האלה ועוד חינמי, זה מה שהופך אותו להיות כזה מוצלח. שווה לכם לנסות לפחות, כאילו, זה משחק חובה בתור משחק חינם. לראות, לא. הם ינסו לבוא לפה. תמות! הוא לא מת! הנה הוא מת. הוא מת? כן, הוא מת. אוקיי, בום. היי, הרגתי אותו מתוך המוות. יש. מן המתים הרגתי אותו. אתה רואה פה חיים באזור? לא, אני רואה רק גופות. בום. איך היה פעמים? וואו, רימון, כל כך. ואז לאנצ'ר. ואז עוד יריות. איפה ה-new control? אוי לא, הם הגיעו אליה. לא. הצטרף למוות. להרוג. כן. יש. הוא חושב שיעזור לו להתגלגל, אבל זה לא. כאילו זה סימפלי, לא. לא, אל תיקח לי את זה, חבל. המיקומים של הדגלים משתנים, זה מחרפן רצח. כן, בסדר, אבל זה גם מה שהופך את זה ליותר מעניין. אני שרוף כמו נקניקייה. מה זה? שמנמנה ועגולה. וואו, הם כולם פה! וואו. הלאנצ'ר יהיה פה שימושי. תמותו, יש! שניים במכה. ניסיתי וקצת הרגו אותי עם רימון תוך כדי. איי, אח. לא! אגב, לא דיברנו על נשקים. אני משחק עם אסולט ועם... וואו! ועם לאנצ'ר. שזה כמו RPG ופשוט רובה רגיל. עם מה אתה משחק, אראל? גם אני. וחוץ מהם... כן, הראינו לכם כבר את שאר הנשקים, זה סתם סלף אקספיריאנס. הופ! וואו, יא, דאבל קיל. לא, הוא משתלט לי. לא. אוי. לא נורא, אנחנו בטקו. אני מאמין שיהיה פה עוד... בום! לא רימון! באמת? באמת? לא! יש, לפחות לקחתי את הנקודה הזאתי. לא. What a kill, אני חייב חיים אבל כי הם לא סופים מר. חרגו אותי. לא, הם משתלטים על הנקודה, לא, פויה. אנחנו חייבים כל הזמן להמשיך לתקוף אותם. אוי! מה זה? מאיפה זה? לא! כן, אנחנו נפסיד בקצב הזה. אל תהיה כזה פסימי. אראל, אם לא תהיה פסימי, אתה סתם אופטימי שחי בשקר. לא, אני לא. לא! הוא הרג אותי! אוי, איזה הריגה עם הלאנצ'ר. תשתמש ברימונים שלך, אל תשכח עם הלאנצ'ר. כן, ברור, אני תמיד מקמבן. בום, הרג, מוות, רימונים, אוי, הרגו אותי. ירוק, תהפוך לירוק. הרימון מוריד משהו כמו 60% מהחיים לפי מה שראיתי עכשיו. לא, אנחנו חייבים את הדגלים. זה שם אותנו כל כך רחוק מהדגלים. לא. וואו, היה לי לג קצת. כן, הספאונד שלנו רחוק משם. והבעיה שזה גם לא כל כך שינה את המיקום, זה שינה את המיקום וכבר זה הרבה פעמים שם. תמות! מה, איך הוא הרג אותי? עכשיו הוא גם צריך למות, כן. אין, איך אומרים, זה הפיירו הזה? זה אחד הגדולים. ממש עוזר. וואו, לא ידעתי ששאר תפס מפה, איזה מגניב. הולו, הם משתלטים. הולו! אוי, נפלתי, לא שמתי לב.
וואו. מה זה? זה טקו כבר שנה. אף אחד לא... נראה לי אני אשאר ברחוק קצת. למה אתה מדבר? למה אתה מדבר? וואו, הם הרגו אותי. כן, אני ראיתי. אוקיי, אולי, אולי, רק אולי לא הייתי צריך לדבר, רק אולי. למה לא הלכנו לדגלים אחרים שלהם כשחושבים על זה? אך. אתה לא עונה לי. התאבדתי. חמק מהשאלות החשובות. כן, התאבדתי. הייתי באמצע התאבדות, סליחה. אוי. נקודה! שלנו. לא! שלנו בינתיים. אל תדאג, שלנו for long. Whatever. Here. כאילו זה מוסיף הרבה עניין למשחק ואי אפשר לעשות פה רייפינג כל כך כי זה כל הזמן משתנה. פחות או יותר. לא, לא, אני לא, לא חושב שזה יעבוד במקרה הזה. שמה? מה? זה לא מתאים לדמות של שיסטד. אבל... כן, לא, לא, לא חשוב. אבל כן אמרתי את זה. חלק מזה. מה? לא הבנתי. נבר מיינד. נו תמות! נו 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 לא לא נפלתי עוד פעם בסדר אבל אנחנו... יש את תקנות השליט או מעולה, תקו? לא אנחנו מובילים מעולה אני התלוננתי? שמעת שהתלוננתי? לא התלוננתי חבל גם או כבשתי לא לא מה זה היה פה כל כך הרבה לאגים בו זמנית וואו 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 ואותו נפלתי איפה הם? אני לא רואה אותם אני פשוט נופל בלי בקרה איפה הם יורים עליי? אימא להם הם עומדים רחוק קצת וואו שיט לא טוב לא טוב לא טוב לא טוב אקו מתחיל לבלף קצת עכשיו אוי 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 וזה רחוק ממני קאמן קאמן המשחק הזה מאוד לטובתם מה זה? כן אני לא יודע משהו המשחק מבלף זה גם חוזר לנקודה הזאת כל הזמן והם ממש טובים בנקודה הזאת שאלה עד מתי הם טובים אי אפשר לקפוץ פה על האבן עד למעלה תיזהר הם כולם באים שם איזה מבאס הנה, אולי נצליח, אולי נצליח, לא. נו נו נו, רק עוד קצת, רק עוד קצת, רק עוד קצת, יא! לא לא לא, הרגו אותי בשנייה האחרונה. אני שם, אני שם, אני שם! טוב טוב, יא, טוב טוב, יא! מעולה. אוי. היא בוכה. היא נשרפת באמת בו זמנית, והעיניים שלה כל כך... וואו, זה קריפי קצת. ניו קונטרול. איפה הוא? מה, אני הייתי שם רגע וואו, כזהר, יאי, הרגתי אותו מה, מה, אתה עם הטסלה הזה? אתה עם הדבר שם חשמל? בלנצ'ר עדיין, אתה עם טסלה כאילו, עם החשמל? כן זה נראה ממש מגניב, וזה הורג מהר לא, זה תלוי מה המרחק ועם איזה נשק אתה, אתה יודע הרגנו אחד את השני, אני כל הזמן עושה את זה. האמת שזה מאץ' טוב עכשיו. כן, מאץ' איבן לגמרי, כאילו... משחקנו, יצאנו לשחק בכמה מאץ'ים ממש לא מאוזנים. וזה משחק טוב, אני חושב שפה זה ממש עניין של... מצבים במשחק ושיתופי פעולה, זאת אומרת, לא הרבה מעבר. לא... למה עשיתי load out? לא רציתי לשנות. Activating next point. אוי, ויי. יש לנו ניסיון אחרון, לא תמיר, אנחנו לא, כי אנחנו טובים. הוא לא מת, הוא לא מת. מה זה? יש לו לאנצ'ר עם פייר רייט ממש ממש גבוה. הוא יכול לראות הרבה לאנצ'ים ומהר.
לא, נראה לי שיש שדרוג שנותן לך לראות שלושה בזמנים. לא, אבל הוא יורא, לא, הוא יורא אותם ברצף, לא, כאילו, אוי, אוי, נו, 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 לא, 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 לך לה, אני אלך לנקודה. אוי ובוי, אוי, גם אני שם. אך. אוי, נו. נו, כן! כל כך קרוב. או, הרגו אותי. טוב, here we go again. פשוט תלך מסביב. נראה לי שזה ה... פייר אסיסט. או! אם היה פה סכין זה היה מה זה מגניב. כי זה המשחק הכי רועש והכי מהיר בעולם ואתה הכי לא מצפה שיתקרו אותך. לקחתי לו את הלנצ'ר, אוי, לנצ'ר חמוד. יאה, לא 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 לא. אך וואל. כן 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 כן, להמשיך להוביל, להמשיך לו, לא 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 לא. לא טוב, לא טוב, לא טוב, רוץ לשם. אני חייב למצוא חיים. עזוב חיים, רוץ לשם. יהרגו אותי אבל, זה הפואנטה שלי. בסדר, יהרגו. ראית? רצתי לשם, הרגו אותי. לא נורא, היה משחק טוב אבל. כן. זה העיקר. אגב, סידרנו את הבעיה של הריקוד. אבל אתם לא תזכו לראות אותנו מנענעים. הם, איזה שקטים הם, זה היה אף אחד פשוט טוב. כן. בכל מקרה, אז תודה רבה שצפיתם בסרטון הזה, אני מקווה שנהנתם ושתשקלו להוריד את המשחק הזה, כי הוא ממש אדיר. אני הייתי מראותי אוף מייקראפט, והייתי היום אראל. ביי ביי אראל. צ'או. לא ביי, אבל תגיד ביי. להגיד ביי? טוב, ביי. כן, תפרד יפה. ביי ביי.